אם אני מסתכל על 50 השנים האחרונות, ואני מנסה להבין את התגובות בעולם האסלאמי למלחמת ששת הימים, אני הייתי אומר באופן גס, צריך להבחין בין התגובות המיידיות שהיו ממש בימים הראשונים ובשבוע, שבועיים, חודש הראשון אחרי המלחמה, מצד אחד, מצד שני, האפטר שוקס שמגיעים עשרות שנים לאחר מכן. התגובות המיידיות היו בעצם התגובה האסלאמית הסטנדרטית לכל כישלון. ראינו את זה עוד לפני, קום מדינת ישראל, ישראל עצמה, ראינו את זה לאחר מכן באירועים גדולים וקשים, למשל הכיבוש של עיראק ובגדד בשנת 2003, כל הצרות הללו שנופלות על העולם המוסלמי, מוסברות באופן גנרי, במילה אחת, בערבית, בלה, או יזר איבדילה, שזה אותו דבר. בלה, בתפיסה הדתית האסלאמית, זה מה שאנחנו אומרים בעברית ייסורים, מאותם ייסורי איוב. זאת אומרת, מבחן שאללה מעמיד בו את האדם, מייסר אותו, בין אם בייסורי גוף ובין אם בייסורי נפש, כדי לבדוק, לבחון, האם האדם יישאר נאמן לאל או לא. זאת אומרת, נופלות עלינו צרות, פעם זה המונגולים, פעם זה כופרים אחרים, פעם זה אמריקאים, פעם זה יהודים, פעם זה כל מישהו אחר. או פעם הכישלון שלנו בשערי וינה ב-1683, לכל כישלון שהאומה האסלאמית נוחלת אותו, בעיקר בשדה הקרב, כי שם זה ברור, מוסבר כאיזשהו בלה, איזשהו ניסיון שאללה מעמיד אותנו. זה לא באמת. זאת אומרת, כן, אנחנו נכשלנו, אבל יש איזשהו רעיון אלוהי, תיאולוגי, מאחורי הכישלון הזה, שזה לבדוק האם אנחנו נשאר נאמנים לאללה למרות הכישלון, או שאנחנו נוותר, נעזוב, נתייאש. יש הרבה מאוד קווים מקבילים, דמיון בין תיאולוגיה יהודית לתיאולוגיה אסלאמית. בני חטאינו גנים נוצר. לא, אני אומר, המנגנון הנפשי, שמאפשר ליהודי לחיות 2,000 שנה של גלות, והשמדה, ורדיפות, ושואות, ועדיין להישאר מאמין, כנראה די דומה לעניין הזה, ויסלחו לי החוקרים, לא חקרתי לעומק את המנגנון הנפשי סלש תיאולוגי אצל היהודי, שמאפשר לו לעשות את זה, אבל אני מניח שזה די דומה לדבר הזה. אני משאיר את זה לגדולים ממני ביהדות. אני הקטן, אני עוד לא יודע את הכל על האסלאם. נמשיך ללמוד את זה. בכל מקרה, זה הייתי אומר התגובה שראינו מימין ומשמאל לגבי מה שקרה בששת הימים, כמו שראינו את זה אחרי 48, כמו שראינו את זה ב-56, בתוקפנות המשולשת של הציונים, הבריטים והצרפתים, מה שנקרא אצלנו מערכת סיני. כך שבעניין הזה, מלחמת ששת הימים לא הולידה שום דבר חדש בהגות התיאולוגית האסלאמית, שהוא שונה מהכישלונות הקודמים ואלו שיבואו אחר כך. אין פה משהו שהוא מיוחד דווקא לששת הימים. מה שכן מיוחד, שכן יצא מששת הימים, וזה הייתי אומר, בהיבט הזה מלחמת ששת הימים שונה במהות מהרבה מאוד צרות קודמות, הייתי אומר אפילו יותר מ-48. וכפי שאתם יודעים, במינוח הערבי 48 זה נקבה, זאת אומרת, שואה, אסון נורא והיום, קטסטרופה, לבין מלחמת ששת הימים שנקראת נקסה, שזה מכה קלה בכנף. זאת אומרת, איזשהו כישלון מינורי, צדדי. הרטוריקה מנסה להקטין
את מלחמת ששת הימים, לעומת הצהרה הגדולה של 48, אני חושב שכשאני בודק את האפקטים הדתיים של שתי המלחמות הללו, מלחמת ששת הימים הרבה יותר חמורה והרבה יותר גרועה מבחינתם של המוסלמים, מאשר אפילו 48. וכאן הבעיה היא הרבה יותר עמוקה. ולמה אני מתכוון? מלחמת ששת הימים, רק מה שחגגנו לפני כמה ימים, איחדנו את ירושלים. כן, חזרנו אל בורות המים, כן, אל הגבעה, אל הר הבית, שופר קורא בהר הבית, בהר העתיקה, כן, כל אותה אופוריה שדיברו על זה, וגם ימשיכו לדבר על זה מן הסתם בהמשך. אצלם, ברגע הראשון, היה איזשהו הלם. אותו הלם של, כן, עוד לא יודעים איך להסביר את זה, כמובן בלה מיד מגיע. אבל לאורך השנים מתחיל להתעורר שיח שלא ראינו כמוהו קודם לכן. ואותו שיח החדש קשור, או הייתם אומרים, תמונת מראה, תגובה למה שקרה אצלנו. כי גם אצלנו בהתחלה אמנם סמכו להגיע לשם, אבל עדיין ראו בשטחים פיקדון, כמו שחיים הרצוג עוד מהדהד באוזני מה שאמר בששת הימים ברדיו, אני זוכר את זה, כנער בן 15 אני זוכר את זה, שהשטחים בידינו כפיקדון, כדי שעכשיו יהיה איתנו שלום, יעשו איתנו שלום אמיתי, נחזיר את השטחים, והוא לא עשה הבדל בין ירושלים לשום דבר אחר. זאת אומרת, אז ראו בזה עניין שבמקרה בידינו, יום יבוא אנחנו נעזוב את זה. ככל שאצלנו החיבור עם ירושלים, החיבור עם הר הבית, הלך והתגבש, הלך והתמסד, הלך והפך לחלק מהתפיסת עולם הישראלית, בייחוד לאחר שהעיר גם אוחדה, חוק ירושלים שהתקבל בכנסת מאוחר יותר, התקסים בירושלים, ובכלל כל הנושא של ירושלים המאוחדת שהפך להיות לחלק בלתי נפרד, יום ירושלים עם הלל בברכה, לעומת הוויכוח על כן ברכה ביום עצמות או לא ברכה ביום עצמות, יום ירושלים לא היה ויכוח שצריך להגיד על זה עם ברכה, אולי גם בלילה קודם, כמו בפסח. זאת אומרת שככל שאצלנו האיחוד עם ירושלים הלך והתקבע תיאולוגית, ראינו בצד השני איך השיח משתנה לכיוון שחושף את החשש האמיתי. ולמה אני מתכוון? האסלאם בראיית עצמו הוא דת שהגיע לעולם בשביל להחליף את היהדות והנצרות. זה מן הדברים הפשוטים, זה לא האסלאם הרדיקלי, זה האסלאם. האסלאם רואה את עצמו כדין חק, זה על פי הקוראן. דין חק, זאת אומרת דת אמת. היהדות והנצרות הן דין בטל. דתות שבטלו מן העולם. הייתה יהדות, הוחלפה לידי הנצרות. הנצרות בטלה, הוחלפה לידי האסלאם. תרצו, הם לקחו את תיאוריית ההחלפה, Theory of Replacement, הנוצרית, צעד אחד קדימה. עכשיו האסלאם הגיע לעולם בשביל להחליף את כל מה שיהודי ונוצרי ולאסלם את כל מה שהיה קודם שייך ליהדות ולאסלאם. לכן למשל אברהם אבינו הוא מוסלם הראשון, ויצחק ויעקב היו מוסלמים, ויוסף ודוד ושלמה, גם ישו היה מוסלמי וגם יוחנן, ושלמה בנה מסגד בירושלים על פי הסיפור האסלאמי, הייתי אומר ההנדסה המחודשת, או הרי-אנג'ינירינג של ההיסטוריה, על פי התפיסה שהאסלאם הגיע לעולם בשבילה. הרעיון הזה, שהאסלאם מחליף את היהדות והנצרות, הוא מבטל אותם, בעצם נובע מעניין אחר, שהיה כבר למוחמד בימי חייו במכה. הוא הואשם על ידי בני מכה, בני שבטו, שכל הדת הזאת שהוא מביא, האסלאם, היא איננה יותר מאשר אסתיר אל אוולין. כמו שנאמר בקוראן, 11 פעמים.
רבותיי, 11 פעמים כשמשהו מופיע בקוראן, זה אומרת שזה היה טענה קבועה. כל מקום, מקום, מקום שהיה מגיע, אומרים, או הנה, הסתיר אל אוולין מגיע. מה זה הסתיר אל אוולין? פירוש המילה זה הסיפורים או הלגנדות, תרצו המעשיות, מייסס, של הראשונים. אוול בערבית זה ראשון, אוולין ראשונים. זאת אומרת, האשימו אותו שכל מה שהוא עושה הוא ממחזר חומר יהודי ונוצרי. למה? הוא מספר להם על בריאת העולם בשבעה ימים, שבעה ימים, מספר להם שהאישה נולדה מהצלה, מספר להם על נוח והטבע והמבול, וכן, והבטחה והקשת. הוא מספר להם על אברהם ויצחק ויעקב והגר וישמעאל ויוסף וקטונת הפסים, שזרקו אותו לבור ולקחו אותו למצרים, וסיפור עם הבחורה במצרים, ובני ישראל במדבר ומתן תורה, והכניסה לארץ, והמרגלים במדבר, והענקים, הכל. אז בני מקה שומעים את כל הסיפור, וכמובן על ישו שנולד מבתולה, כן או לא, ואימו מרים, שאגב היא אחות משה ואהרון, לא חשוב. זאת אומרת, הם שומעים את כל הסיפורים הללו, ועושים ממנו צחוק. עושים ממנו צחוק. מה אתה? אתה עושה copy and paste. אתה מגיש לנו עבודה סמינריונית שעתקת מהאינטרנט ואתה מביא לנו את זה. למרצים שלנו. אוקיי? מה שאתה עושה? אתה ממחזר חומר של הראשונים, סיפורי הראשונים. 11 פעמים רק בקוראן זה מופיע. זאת אומרת, הייתי אומר, האסלאם מתחילתו הוא אובססיבי בנקודה הזאת של האשמה שכל האסלאם זה לא יותר מאשר פייק ניוז. ממש. זאת אומרת, אתה ממחזר חומר יהודי. אז מכאן התפתח הרעיון? לא. היהדות והנצרות בטלו מן העולם, הם דין בטל, רק האסלאם זה דת אמיתית, ואם יש דמיון, הם לקחו מאיתנו. הם העתיקו מהקוראן שבאמצעותו נברא העולם. וזייפו וסילפו, מה שקרה, ירו הבדלו, את כל כתבי הקודש, ולכן אללה כעס עליהם, זרק אותם, את היהודים לגלות ואת הנוצרים גם כן סילק אותם, לקח מהם את הבשורה, ונתן אותה עכשיו למוסלמים, שיש להם ביד קוראן ערבי מובין, זאת אומרת קוראן בערבית ברור, עכשיו כבר אפשר לזייף אותו, ואנחנו המוסלמים השומרים, הקסטודיאנס של הדת האמיתית, שהיא ההעתק של אללה אל-מחפוז, כן? הקוראן המקורי שנמצא בשמיים, וזה מה שיש לנו ביד. ולכן האסלאם הוא דת אמת, והיהדות והנצרות הן דתות בטלות. רוצה הגורל ורוצה אללה, באמצעות הבלע, היהודים כובשים חלק מפלסטין הקדושה לאסלאם, ואתם יודעים, ארץ על פי האסלאם יש רק כרטיס חד-כיווני, one way ticket, להיכנס לאסלאם, לא לצאת. אין דבר כזה. לכן אגב, ספרד צריכה לחזור להיות מוסלמית. סיציליה חייבת לחזור להיות מוסלמית, כי פעם זה היה מוסלמי. חלקים גדולים בבלקן, עד וינה, צריכים לחזור להיות מוסלמים. ודאי פלסטין. זאת אומרת, באים היהודים, שאגב על פי האסלאם, יש להם זכות לחיות תחת כנפי האסלאם כאהל זימה, כבני חסות. אין להם לילודים זכות, בגלל החטא שלהם כלפי אללה, יש להם זכות לחיות תחת כנפי האסלאם, על פי החוקים שחוזה עומר אומר להם, היהודי יכול כן, לרכוב רק על חמור, לא על סוס, כן, כי סוס זה מכובד יותר. הבית של יהודי צריך להיות נמוך מבית של מוסלמי, בית כנסת נמוך מהמסגד, יהודי לא יכול למכור יין בחוץ, שם המוסלמי יקנה את זה, נוצרי לא יכול למכור חזיר בחוץ, שם המוסלמי יקנה את זה ויוכל. נוצרים ויהודים צריכים לשלם ג'יזיה, מס גולגולת, כשהם מושפלים, על פי פסוק בקוראן שאומר את זה במפורש. זאת אומרת, היו זוחלים על הרצפה בלשלם את המס וזורקים אותה. זאת אומרת, כל מיני עניינים שאמורים לבזות את היהודי ואת הנוצרי, למה? כיוון שהם לא האמינו במוחמד. וזה העונש שלהם. לחיות כן, כמושפלים. אין להם זכות לכוח, אין להם זכות לצבא, אין ליהודי ונוצרי גם אין זכות לטבוע מוסלמי בבית דין, כי אין לו מעמד, אין לו מעמד חוקי. ולכן, כל הדברים הללו, יהודי יכול לחיות ככה, אבל פתאום באים היהודים, כובשים,
כובשים עם כוח צבאי, הורגים מוסלמים, ב-48 כובשים חלק מפלסטין. זה בלה לא נורמלי. כן? ניסיון לא נורמלי. בסדר, עברו את זה. מגיע 67, היהודים הללו כובשים עוד חלק של פלסטין, מה שנקרא הגדה המערבית, אבל לא רק זה, אלא גם את ירושלים. מאחדים את ירושלים. חוזרים חזרה אל הר הבית, ומה עכשיו יקרה? הם ירצו לבנות את בית המקדש. ואז מה יקרה ליהדות? היהדות תחזור אל ארצה, כפי שהיא חוזרת, תחזור אל ביתה, תחזור אל עירה, תחזור אל בירתה, היא חוזרת להיות דת חיה, דת קיימת. דין חק, רזורקציה. כן? תחיית המתים. היהדות חוזרת. מה? זה דבר שכאן מוסלמים מתחילים לראות את הדבר הזה כאיום תיאולוגי על האסלאם. זה כבר לא בלה. זה כבר משהו מליגה אחרת. זה כבר משהו מרמה אחרת. זה כבר משהו שמאיים על הריזון דטר של אסלאם. שהגיע לעולם בשביל לבטל את היהדות ואת הנצרות. פתאום באים היהודים, ומי הביא אותם לפה? הנוצרים של אירופה. הבריטים וכל הנוצרים האחרים. אחרי שהכופר היטלר לא הצליח להשמיד אותם, זורקים אותם לפה. כדי להקים פה, או לחזור לפה, ולהחזיר את הבית היהודי. זה כבר לא בלה. זה הדבר הרבה יותר גרוע. זה סכנה תיאולוגית. למה? כי עכשיו כשהיהדות תחזור חזרה לחיים, ותוכיח על ידי ספרות יוונית וספרות רומאית וארכיאולוגיה והכל, יוכיחו שפה הם היו קודם, יקומו עוד פעם ליצני העיר, ויגידו שכל האסלאם זה לא יותר מאשר אסתיר אל אוולין. המייסס. של הראשונים, שהאסלאם הוא לא יותר מאשר copy and paste של חומר יהודי ונוצרי. זה כבר סכנה מסוג אחר, מרמה אחרת, מליגה אחרת, זה סכנה שהם לא מסוגלים לעמוד איתה, כי אין הסבר, אין שום כלי תיאולוגי להכיל את הדבר הזה. בלה כן, הניסיון שאללה מעמיד את המוסלמים, מה שראי חיירי לכל ההיסטוריה, זה אפילו בקוראן מתועד, שאללה יעמיד אתכם בניסיון. בסדר. אבל הקוראן לא צפה שהיהודים חוזרים לארצם וחוזרים לעצמאותם וחוזרים לביתם וחוזרים למעמדם כדת חיה ודת קיימת. את זה אין שום כלי מוסלמי שמסוגל להכיל. קורצלוס תיאולוגי. ככה אפשר להגיד? קצר. אני עוד חי במונחים של היהודים מפולניה, כשנשרף החוט בחוץ, קורצ'לוס. קצר. קצר זה לא מספיק. זה הרבה יותר חזק. זהו. וקורצ'לוס גורם לחושך, כי האור נכבה. ותמיד באמצע הלילה, כשיש עומס על החשמל, פתאום חושך מול העיניים. לא מבינים מי ומה ואיך. כי פה מדובר במבוכה דתית שאין עליה תשובה. וזה הבעיה עם הסיפור היהודי בהר הבית בירושלים. איך אני רואה את זה? דבר ראשון, מסמכים. מסמכים. אתן לכם כמה דוגמאות. כאשר, אפשר גם לראות את זה שם, כאשר קודם ל-48, ודאי קודם 67, כשמוסלמים היו פה, והיו פה בעלי הבית בחסות בריטית, או חשבו שהם בעלי הבית בחסות בריטית, לא הייתה להם שום בעיה, בעיקר למופתי, חאג' אמין אל-חוסייני, להוציא את הספר, ספרון הזה, הבריף גייד תולחר למשריף, זה הדבר הזה. הבריף גייד, זאת אומרת, מדריך קצר לאלחר המשריף ג'רוסלם, Published by the Supreme Muslim Council. Published by the Supreme Muslim Council. זה עלה 150 מיל, וזה 29. אוקיי? מה הוא כותב במסמך
הזה. מעניין מאוד. שימו לב, עמוד 4 זה חרם, זאת אומרת המתחם של הר הבית. לא נקרא את הכל. Historical sketch, הוא כותב ככה. Its identity with the site of Solomon's temple is beyond dispute. Beyond this, הקשר, הזהות של הר הבית עם מקדש שלמה, מעבר לכל ויכוח. אין ויכוח. These two, זה גם כן, is the spot, הנקודה, according to the universal belief, על פי האמונה בכל רחבי העולם, כולל האסלאם. On which, וכאן הוא מצטט פסוק משמואל, David built an altar unto the Lord and offered burnt offerings and peace offerings. ואיבן שם דוד מזבח לשם ויעל בו עולות ושלמים. והמופתי, כפי שאתם יודעים, שהוא עמד מאחורי המסמך הזה, הוא היה שונא ישראל גדול. הוא הרי השתתף בהשמדה של יהודי הונגריה ב-44, כשגייס 30,000 ואפן אס אס לשמור על הגשרים של הרכבות שלקחו את היהודים מבודפסט לאושוויץ, שלא יפוצצו אותם פרטיזנים. אוקיי? אבל הוא לא הייתה לו שום בעיה, כמה שהיה שונא יהודים, לכתוב את הדבר הזה. למה? כי ב-29 הוא לא ראה שום בעיה עם היהודים והרבים. מאוחר יותר, היום הם מכחישים כל קשר. כל קשר. בדרשה שאומר איקרים הסברי, עוד דבר. עוד דבר מעניין. זה 29, אבל זה הודפס, הדבר הזה הודפס כמה פעמים, אז עותק שאצלי זה משנת 30, אבל זה אותו טקסט. זה הודפס, עוד כמה פעמים, אתה יכול להוריד את זה מהאינטרנט, את הגרסה של 25. התפיסו את זה, כי זה היה כרטיס כניסה להר הבית. אתה רואה פה את הזה? את הפינה? זה הביקורת. וזה מספר 2997. זאת אומרת, זה כרטיס. אבל זה קיבלת בשביל ללכת עם זה. יותר מזה. הירדנים הוציאו מפות של ירושלים באורך התקופה שהם היו באזור הזה. אתן לכם דוגמה, או כמה דוגמאות. אחרי 48? לא, אחרי 48, כן. אחרי 48 לא חשוב. אתן לכם כמה דוגמאות. דיברת על הסברי. רגע, אני אחזור אליו. אני אחזור אליו, הלכתי אחורה. שימו לב, זה ספר, Guide to the West Bank and Jordan, זה הספר הזה. דבר הזה. בעמוד הראשון מודבקת מפה. והמפה בעמוד הראשון היא המפה הזאת. זה משנת 1963. שימו לב, מאונט מוריה. דום אוף דה רוק, כאשר אל אקסה מוסק, זה המסגד שבדרום. בדרום, זאת אומרת, זה עם הכיפת כסף. המבנה שנמצא בדרום מתחם הר הבית. זה משנת 63. זאת תוצאה רשמית של ירדן? כן, רשמית. Ministry of Tourism. רשמית לחלוטין. בירדן לא הוציאו דברים כאלו באופן פרטי. עוד דוגמה, הדבר הזה, עוד מפה מאז, מפה שונה, זאת אומרת מפה אחרת, חרם אל שריף, אוקיי? מוריה. רואים פה? כן. מוריה. ויש לי עוד, לפחות 3. זאת אומרת, של הירדנים לפני 67 לא הייתה שום בעיה, כמו של המופתי לא הייתה בעיה לומר שזה סולומון סטמפל, להם לא הייתה בעיה לכתוב מאונט מוריה. זה הכל מסתובב סביב התנ״ך, אין בעיה, כי היהודים נמצאים שם. לעומת זאת, אחרי 67, כשהיהודים שמים את היד הטמאה על הר הבית, אנחנו רואים שהשיח משתנה לחלוטין. דבר ראשון, משנת 2002, דרשה של איקרים הסברי, המופתי באותם ימים, מקטע
דרשת יום שישי, נמצאת אצלי בבית בערבית, בגלל שחששתי שלא כולם יודעים ערבית, תרגמתי אותה לעברית. עיקרימה, סברי. עיקרימה, עין כף ריש מם היי, סברי, צדי בית, ריש יוד. הום מוסלמים. אמצעי התקשורת המקומיים דיווחו לפני כמה ימים שכמה רבנים יהודיים, הוא מתכוון לרב שאר ישוב כהן, הרב של חיפה, והיו עוד כמה. ערכו ועידה בעיר העתיקה בירושלים, והם דורשים מממשלת ישראל להחיל את הריבונות הישראלית על הר הבית, על פי טענתם, כלומר, הם קוראים לשים יד על אל-אקסה. אל-אקסה. הערת שוליים. אל-אקסה זה מסגד שבמקור, בימי מוחמד, היה בין מקה לטאף. עמוק במדבר הערבי, זאת אומרת, אפשר עם סעודיה. אל-אקסה הועבר לירושלים בשנת 682 לספירה, בגלל מרידה של אדם בשם עבדאללה בן זובייר, שמרד במקה, 50 שנה אחרי שמוחמד מת, וסגר את דרכי החאג' בפני אלו שבאו מהאזור הזה, בעיקר מדמשק, בגלל מחלוקת, לא חשוב. זאת אומרת, אל-אקסה הובא לפה, כאשר בני אומיה, ששלטו אז מדמשק, רצו מקום אלטרנטיבי לחאג' כדי שלא ילכו למקה. זה כל הסיפור של ירושלים באסלאם. ולכן אל-אקסה הובא לפה אז. זאת אומרת, הועבר הרעיון שהוא פה, הרעיון של אל-אקסה הובא לאז. דרישה זו איננה חדשה, שכן היא חזרה כבר בעבר, ובכל פעם שהרבנים הללו מציתים את האש, האל התעלה קיבה אותה כדי לשמור על הנפשות, כדי להגן על המסגד אל-אקסה המבורך. כיוון התפילה הראשון, זה אחד הסיפורים שהמציאו אחר כך כדי להצדיק את זה. המסגד השני, כי אל-אקסה נברא 40 שנה אחרי בריאת העולם, שהתחילה ממקה כמובן. אוקיי? ו-40 שנה אתם יודעים מאיפה ניקח. והמקום הקדוש השלישי, המקום שלו הוסע בלילה מוחמד עליו התפילה והשלום, והמקום שממנו עלה לשמיים העליונים. הוא המתפללים, הוא אחרי אמונה בכל מקום. אין זה סוד שהיהודים חומדים את מסגד אל-אקסה המבורך. שימו לב, הוא לא אומר חרם א-שריף, הוא לא אומר מאונט מוריה. אצלו הכל אל-אקסה, תכף תראו. שכן הם טוענים שאל-אקסה הוא מקום מיכל שלמה, שטוענים טענת שווא שהוא היה. אופס. המופתי, 80 שנה קודם אומר את זה. אוקיי? על זה אומרים בערבית, אל-כזב לזם יקון זקור. זאת אומרת, שקרן צריך זיכרון טוב. כנראה שאין לו. זוהי טענת שווא שאיננה מבוססת על שום הוכחה חוקית, לא פיזית, לא ארכיאולוגית ולא היסטורית, ואנחנו לא מקבלים ולא מכירים בשום זכות של היהודים במסגד אל-אקסה המבורך, שכן אל-אקסה הוא של המוסלמים לבדם בהחלטה של האל ריבון העולמים. זוהי החלטה אלוהית, ואיננה נתונה למסע ומתן ולא לוויתורים, את זה אומר לערפת, שבתם עוד היה חי, והמוסלמים, כל המוסלמים בכל רחבי העולם, מחויבים על פי ההלכה לבצע את ההלכה הזאת ולהגן עליה. עכשיו שימו לב. הו המוסלמים, כאשר אנחנו מדברים על מסגד אל-אקסה המבורך, כוונתנו היא למסגד ששטחו 144 דונם. זאת אומרת, זה לא אל-אקסה פה כפי שכתוב על ידי הירדנים, אלא כל המתחם. הכל נהיה אל-אקסה. זאת אומרת, כולל כולל הקירות, ודאי, רגע. ובכלל זה הקירות, הכתלים, החומות, ובכללם כותל אל-בוראק, זאת אומרת, הכותל המערבי, וכן הסתווים, המסתרונות, המבואות והכיכרות, בנוסף לאל-אקסה המקורה, שזה הבדרום, אל-אקסה הקדום שנמצא מתחתיו, מקום התפילה המרואני, זה החלק ממזרח לו, שהם פרצו לשם ב-99, והסלע המקודש, באמצע, כולם אל-אקסה. זאת אומרת, מה שמוזכר בקוראן, עכשיו הם מכילים על הכל. למה? שמה יקומו אותם רבנים ויגידו שהם רוצים להקים בית כנסת בצפון הר הבית, כמו שדיבר אז בזמנו הרב שאר ישוב הכהן, וכי כך תחזור היהדות להר הבית, לביתה. אז הם פורסים את אל-אקסה עכשיו על הכל, כדי שלא יהיה מקום ליהדות להיכנס לאותו מקום. איך אני יודע? שוב, מפות. והמפות החדשות שנמצאות, ואתם יכולים לראות את זה בכל מקום.
זה על מג'ד אל-אקסא. למי שקורא ערבי. אוקיי? זה כבר לא החלק בדרום, אלא הכל. על מג'ד אל-אקסא. הכל. פה, על מג'ד אל-אקסא. הכל. מאוקה אל מסג'ד אל-אקסא מובארק פילבלדה אל קדימה בלקודס. מקומו של אל-אקסא המבורך בעיר העתיקה בירושלים. אוקיי? הנה זה. עכשיו, זאת אומרת, אחרי שהכל אל-אקסא, המסגד בדרום, מה שקודם קראו לו אל-אקסא, נקרא אל מסג'ד אל-קיבלי. זאת אומרת, המסגד של כיוון התפילה. כבר שינו את השם שלו, אוקיי? בעזרת השם. סליחה? בעזרת השם, בדיוק. זאת אומרת, שכל ההגדרה המחודשת של הר הבית, במפות, כאשר את נקודת השינוי היא מלחמת ששת הימים, נועדה למנוע מהיהודים בכל דרך לפרוץ אל הבית, אל המקום, כי שם היהדות תחזור לעצמה. זה הסיפור, רבותיי. השינוי כאן הוא שינוי מסוג אחר. זה כבר נובע מתחושת איום תיאולוגי על האסלאם. כי אין להם תשובה לדבר הזה. זה כבר לא ניסיון. זה כבר משיכת השטיח מתחת לקיומו של האסלאם. וכאן צריך עכשיו לגייס את כל מה שזז בעולם בשביל להתמודד כנגד המזימה היהודית נוצרית, וכאן זה יחד הולך, כנגד, או כדי למנוע את חזרת היהודים. אנחנו רואים את זה בקליפים שלהם, שאנשי התנועה האסלאמית בישראל אומרים שירושלים תהיה בירת החליפות האסלאמית. אנחנו שומעים את זה מהאחים המוסלמים במצרים אומרים את זה, שירושלים תהפוך לבירת החליפות האסלאמית. זאת אומרת, כבר מייחסים, מתחילים לייחס לירושלים כל מיני תכונות שאפילו למקה אין, כי מקה היא לא בירה, מדינה הייתה הבירה. מקה היא עיר קדושה, היא לא הבירה. זאת אומרת, הולכים ומכניסים את ירושלים לתוך איזשהו מסגרת שהייתי אומר אפילו מתחרה במקה. הדבר הזה לא חדש. עוד כשקידשו את ירושלים במאה השביעית, זה החזיק כעשר שנים. זה חזר על עצמו במאה הצלבנים, ואז קמו אבן תימיה ואל-רזאלי, ובעצם זרקו את זה. זאת אומרת, הבינו חכמי אסלאם שכל הסיפור הזה עם ירושלים זה בעצם סיפור פוליטי. למה? כי השיעה, כפי שאתם אולי יודעים, המקום השלישי בקדושתו אחרי מכה ומדינה, עבור השיעה זה לא ירושלים, אלא נג'ף. בדרום עיראק. שם קבור עלי מייסד השיעה, ושם קבורים הרבה מאוד מחכמי השיעה. השיעה באופן מסורתי לא רואה את ירושלים כמקום קדוש, ולכן אין לה בעיה עם העניין הזה. הם גם לא רואים בזה בעיה תיאולוגית. רק אחרי שמהפכת חומני, שאגב לפני כשעה הייתה איזושהי התקפה על הקבר שלו, למי שלא יודע, או אני עוד לא יודע, אז כנראה בלוצ'ים עשו את זה. כן, יש שם כמה הרוגים. רק מאז מהפכת חומני, הם העלו את ירושלים על ראש שמחתם, השיעים. למה? כדי להראות שהם לא פחות אנטי-ציונים מהסונים. אבל מסורתית, לשיעה אין עניין בירושלים, כי האויבים שלהם, בני אומיה, קידשו את ירושלים לאסלאם. זה הייתי אומר עיקר הדברים. וכל השאר, למשל ההתנגדות שלהם לחפירות, זה כדי שיהודים לא ימצאו שרידים יהודיים. לכן, זו הסיבה, שלא יבואו ויגידו, הנה, היינו פה לפניכם. ההתנגדות שלהם לשנות את הגשר שמוביל לגשר, לשער המוגרבים. היה פעם תוכנית כזאת, בגלל שזה בנוי על חול וזה יכול להתמוטט. היום יש שם שרבול מעץ שהתמוטט כבר פעם באחד הגשמים, כי יש למטה שער שבזמנה קטלין קניון חשפה אותו, ואם יחשפו אותו עוד פעם, אם יבנו גשר ברזל, אז יחשפו עוד פעם את השער, ואז ישאלו כל אותם ליצני העיר, היי, היו פה מישהו לפניכם, כל האסלאם זה פייק ניוז, זה משהו שהומצא אחרי היהדות,
וכן, הסתיר אל אוולין עוד פעם יחזור לשטע. זאת אומרת, יש פה איזשהו פחד קמאי, פחד, הייתי אומר, אובססיבי, על הנושא הזה של יהודים בהר הבית, לכן הם מתנגדים בצורה נורא ואיומה לתפילה של יהודים בהר הבית. כי זה בעצם מסמל את שיבת הדת היהודית. לא רק יהודים כבשר ודם, אלא הדת, הרעיון היהודי, חוזר להר הבית באמצעות התפילה של יהודים. לכן הם מתנגדים דווקא לתפילה של יהודים. וככה, לתוך המסגרת הזאת של ראיית כל הסיפור של ירושלים כאיום תיאולוגי, שהוא תוצאה של ששת הימים, לא ספק, אומנם מאוחרת, אבל ככל שהקשר בין היהדות לירושלים ולהר הבית הלך והתמסד, הלך והתגבש, הלך והתגבר, והלך והפך להיות לחלק מהיומיום של מדינת ישראל, הם חשים באיום הזה יותר ויותר, והתגובה שלהם היא הדבר הזה של חס ושלום, חס וחלילה, אללה פורביד, שמה היהדות תחזור חזרה לחיים, כי אז יקומו כל אותם ליצני העיר ויגידו שהאסלאם הוא לא יותר מאשר אסתיר אל אוולין. תודה רבה.